אנחנו מתחילים את פרק ב' היום. ולפני שנתחיל את הפרק עצמו, כלומר, אנחנו התחלנו את פרק ב', דיברנו על המשנה הראשונה, לאחר ראשונה כבר דיברנו. עד אימתי חושים בשדה לבן. היום אנחנו מתחילים נושא שהוא נושא רחב. מה עם המלאכות המותרות ואסורות בשמיטה? בעצם המשנה כאן, והירושלמי, כן, צריכים לסגור כבר את הדלת, אין ברירה. נכנסו כבר. המשנה והירושלמי דנים באיזה מלאכות מותר לעשות בתוספת שביעית. הכוונה בתוספת שביעית אפילו ב-30 יום שלפני השמיטה, לפני ראש השנה, לפני השמיטה. איזה פעולות מותרות בעשייה לפני השמיטה? בתוספת שביעית. וכמעט כל הפעולות האלה כלומר כל הפעולות הכתובות שהן מותרות בתוספת שביעית אסורות בשביעית. ועכשיו אני מתעורר את השאלה, אז מהו הגדר של המלאכות, מה מותר ומה אסור לעשות בתוספת שביעית? וכאן אנחנו נראה מחלוקת גדולה בין הפוסקים, בין הראשונים. ולגבי המלאכות עצמם, אנחנו נצטרך לדון בכל מלאכה ומלאכה מהי, לפי השיטות השונות, ומה המשמעויות שלה, למה היא אסורה בשמיטה, מה התוכן של המלאכה. אז יש לנו הרבה עבודה. וזה למעשה השמיטה להלכה למעשה כבר, כי אנחנו עוסקים במלאכות. גם הרמב״ם, חלק מהמלאכות, הוא מביא אותם בפרק ג' לגבי תוספת שביעית שמותרים, חלק מהמלאכות הוא מביא בפרק א' שאסורים, וזה לא ברור בדיוק איך הוא עושה את החלוקה של המלאכות, למה כאן חלק הוא כותב כאן וחלק הוא כותב כך. אבל בכל פנים בואו נתחיל לחשוב לדעת את הנושא, יש לכם שם דף, וזה רק מי שהגיע לפה זוכה בזה, יש דף כפי שאתם רואים עם צבע, שפשוט יהיה לכם יותר קל לעקוב אחרי מה שקורה כאן, כי לא נוכל להעריך לעיין הרבה. והשיטה הראשונה שאנחנו נראה זה שיטת הרש. הרש של המשניות, שהוא כותב שיש כמה חילוקים בדבר, בואו נראה את זה בפנים. כל מלאכה, אפילו דאורייתא, כגון חרישה, שיעשה לצורך פירות שישית, מותרות אפילו בתוספת שביעית כדפרשינן. כלומר, כל מה שאסור לעשות, לחרוש, בתוספת שביעית, זה רק שזה לא לצורך פירות שישית. אבל אם זה לצורך פירות שישית מותר, הגדרה הזאת של לצורך פירות שישית, תדעו לכם שזו הגדרה לא ברורה. הרש"י אומר את זה מאוד בקלות, פשוט, הגדרה פשוטה, זה מאוד לא ברור. אני אסביר מדוע זה לא ברור, אף על פי שלא נעמוד על הבעיה הזאת היום, נעמוד על זה בהמשך, אם יצא שם, אבל לא היום. הבעיה היא שמותר את כל הפעולות האלו לעשות, כולל חרישה, עד ערב ראש השנה. אז אם הוא חורש עד ערב ראש השנה, אז מתי זה מועיל הפירות? זה מועיל הפירות שאני לוקט אותם בשביעית. אז בעצם, אז זה לא לצורך פירות שישית, זה פירות שביעית. ולקטו אותם בשביעית, ירקות, לא פירות אילן, ירקות. אני לוקט אורחים אחרי לכיתה. וזה מהווה בעיה גדולה, והאחרונים מדברים על זה. יש על זה באמונת יוסף של רב דינג, על ירושלמי. יש את זה צורף של מזלמן. יש איזה משהו על זה גם בחזון איש. האחרונים מדברים על זה. אבל זה נצטרך לדבר בלחוד. אבל לכאורה, הרש"י אומר לנו הגדרה פשוטה. כל המלאכות לצורך השישית מותרים. עד ראש השנה. ומה שכתוב שחרישה אסורה בשדה אילן ובשדה לבן עד עצרת או עד פסח, זה כבר למדנו, בגלל שזה לא מועיל כבר לפירות שישית, זה כבר מחסקה מכין, כך כותב ירושלמי בפרק ראשון, זה מחסקה מכין את שדהו לשביעית. מחסה. טוב, הלאה. חרישה שאינה לצורך פירות, לצורך אילן עצמו, אפילו לפני תוספת השביעית אסורה מדרבנן, זה אסור מדרבנן, כי נדנה לאל, הנה זה הדין, דלא שונה עד עצרת וליטה
עד כאן. בסדר. ולתאילן, בתחילה, כלומר, לא יש לי אילנות נטועים, אלא לתאילן, בתחילה, בתוספת אסור, בתוספת שביעית אסור, קודם לכן מותר. כאן הכוונה תוספת שביעית לכאורה 30 יום. ש-30 יום לפני ראש השנה זה תוספת שביעית דורייתא או הלכה למשה מסיני או יפין המקרא. אבל מה שיש לפני כן זה רק דין דרבנן. אז הוא מדבר שאסור לתאילן. נדבר על זה מיד. וכל הנח מלאכות תשרינן עד אחד ראש השנה אף הפי שיש בהם שאינן צורך שישית. אם אנחנו נסתכל, דיברנו על חרישה מלאכות, אבל מה נעשה, מלאכות תורייתא, אבל מה נעשה מלאכות תורבנן, שאפילו צורך שישית מותרות, הן מותרות עד ראש השנה. אף על פי שיש בהם שאינם לצורך שישית, לא גוזו בתוספת משום דאפילו בשביעית עצמן לא אסורים אלה מדורייתא. כי דאמינא בריש מועד קוטן דאובות אמר רחמונא עשר רחמונא ותולדות לא עשר רחמונא. דאפילו שביעית עצמה במקום פסדה להשקות בית שלחין משמע הטעם דשארי, משום דתולדות בשביל עבדורייתא ומקודם שביעית ודאי לא גזו. אז אם כן, יש לנו חילוק בין מלאכות תורייתא ומלאכות תורבנן. מלאכות תורייתא מותרות לצורך פירות שישית, שלא לצורך פירות שישית אסורות בתוספת שביעית, ומלאכות תורבנן מותר. זה בעצם החלוקה בגדול שהוא עושה. הרש כאן מוסיף, הכניס כאן את הנושא של נטייה, כי זה בעצם שיטתו גם לגבי נטייה. בפרק א', משנה א', הרש כותב, מביא את רבנו תם וחולק עליו. רבנו תם מפרש דלא החמירו בנטייה. מה השאלה שרבנו תם דן עליה? רבנו תם דן על שאלה, למה חרישה אסורה כבר מעצרת או מפסח? אבל לנטוע מותר לי גם אחרי זה. למה שיהיה מותר לי לנטוע? הרי גם הנטייה היא לא לצורך פירות שישית ולא לצורך שישית. אז למה מותר? אז תראו את התשובה של רבנו תם. דלא החמירו מנטייה, בנטייה אין תוספת שביעית דאורייתא. אלא בחרישה יש תוספת שביעית דאורייתא, לא בנטייה. ובפרקה מדראש השנה דרשינו מדכתיב בחריש ובקציר תשבות. זו שיטת רבנו תם, שמותר לנטוע בתוספת שביעית. בגלל שכתוב בחריש ובקציר תשבות. הרש חולק על זה ואומר לא ייתכן כלל, ממה נפשך דאורייתא היא, כאן כתוב בחרישה, זה מה שכתוב במודפס, והאחרונים, כבר הרבה האחרונים תקנו את זה, כחרישה צריך להיות, לא בחרישה, אלא כחרישה. כחרישה, כתיב כרמך לא תזמור, וכל שכן נטייה שעיקר מלאכה תפי כדמוך בשבת, דזומר תולדה זה זורע, וכל שכן נוטע דדמי לזורע תפי. כלומר, בא בעצם הקושייה של הרש, הרש טוען שכיוון שאחד מארבעת המלאכות האסורות בשביעית זה זריעה, אז אם כן, ודאי שנטייה אסורה בשביעית מן התורה. וכל מה שאסור בשביעית מן התורה, אסור גם בתוספת שביעית. זה שיטת הרש. ושוב, הרש לשיטתו, שהוא סובר שכל דבר שהיא דאורייתא אסורה בתוספת שביעית. מכוח זה, הרש מגיע למסקנה, הרש מגיע למסקנה מכוח זה, שחרישה אסורה מהתורה בשביעית. אף על פי שבפסוק לא כתוב החרישה, כתוב שדך לא תזרוע, כרמך לא תזמור, לא תקצור, לא תבצור, לא כתוב החרישה. שיטת הרש שחרישה אסורה בשביעית. מאיפה הוא לוקח את זה שהחרישה, כלומר, מאיזה טעם זה אסור בשביעית? שאלה גדולה. יש אחרונים שרוצים להגיד זה אסור בשביעית מטעם מצוות עשה. כתוב מצוות עשה ששנת שבתון יהיה לארץ. אז זה מצוות עשה. אז מכוח המצוות עשה החרישה אסורה. יש עוד הסברים בזה, כי הרי יש שיטות
יש מחלוקת, יש המורים הסובים שעל חרישה לוקים בשביעית, אז זה לא יכול לתס, זה חייב להיות לב. אז זה קצת, זה יהיה תלוי בגמרא במועד קוטן, אנחנו לא ניכנס לוויכוח, לדיון הזה. אבל מה המקור של הרש? מאיפה הרש מצא שחרישה אסורה בשביעית? הרי לא כתוב באף מקום שאסור לחרוש בשביעית. ומה שתגיד שכתוב במשניות, נניח שנמצא שבשביעית אסור, אז הרבה מלאכות אסורות, זה רק דרבנן. אומר הרש שכיוון שמצאנו שחרישה אסורה בתוספת שביעית, ומהו האיסור של תוספת שביעית? זה כל המלאכות שהם דאורייתא. ולכן הרש סובר שגם לגם נטוע זה דאורייתא. בגלל שאחרת למה זה יעשו בשביעית? גם חרישה דאורייתא. למה? כי אחרת מה פתאום יעשו בשביעית? כלומר, הכלל של הרש, שמה שאנחנו מצאנו את המלאכות האסורות בתוספת שביעית, זה המלאכות דאורייתא, זה פועל לשני כיוונים. א', זה מוסיף עוד איסורים, למשל נוטע. ב', זה מביא אותנו להבנה שחרישה הוא דאורייתא. זו שיטת הרש. אבל אף על פי שזה הרש לשיטתו, יש כאן שתי בעיות קשות בדעת הרש. בעיה קשה שלא כתוב באף מקום שאסור לזרוע בתוספת שביעית. אין איזה מקום. הרש החליט שכיוון שנטייה היא דאורייתא, אז אסור לנטוע בתוספת שביעית. אבל מי אמר לך שאסור לזרוע בתוספת שביעית? ואתה רואה שיש משנים שלא סוברים כן. הרי התוספות כשמביאים את רבנו אותם, הם אומרים שרק החרישה אסורה, לא נטייה. למה? כי כתוב בחריש ובקציר תשבות. אז מה שנאסר מן התורה זה רק חרישה. שם לחות, לא נאסרו. אז הם אומרים שמה שאסור לנטוע זה משום מראית עין. אבל הפסוק, האיסור דאורייתא, וזריעה ודאי לא כתובה. שוב, יש משנה לגבי אורס. אבל זה לא בגלל תוספת שביעית, אנחנו לא יודעים בדיוק מה קורה שם עם אורס. אנחנו נצטרך לדון על זה בהמשך. בעצם לא כתוב באף מקום שאסור לזרוע בשביעית. בתוספת שביעית. יותר מזה, בין המלאכות שמנויות כאן במשנה, שיש לכם את המשנה לפניכם, אז המשנה אומרת, מזבלים מאדרים, ואחר כך היא מדברת על מייבלים, ואחרי זה מקרסמים, מסקלים ומקרסמים ומזרדים, וכל המלאכות האלו הם סוג של זומר. ויש מי שאומר שהמלאכות האלו עשויות מהתורה בשביעית. כלומר, נצטרך לומר שכל המלאכות האלו שהם סוג של זמירה, הם לא זומר דאורייתא. אז מה זה זומר דאורייתא? לפי הרש, אין מלאכה דאורייתא שמותרת בתוספת שביעית. כל מלאכה דאורייתא אסורה בתוספת שביעית, אבל אין לנו מקור לזה, להפך. בזומר, לכאורה יש לנו ראיה שמותר לזמור בתוספת שביעית, אף על פי שלכאורה זה זומר ואסור לעשות את זה בשביעית עצמה. יש קושי יותר גדול. ובאמת לגבי זריעה, לכאור מפורש, הרבינו תם סובר, שמותר לזרוע. אבל פי שיכול להיות שבשביעית הוא אומר, יכול להיות, אני רוצה שתבינו, יכול להיות שרבינו תם סובר, שנטייה בשביעית היא באמת דאורייתא. ככה החזון איש למד. שנטייה היא דאורייתא בשביעית. אבל תוספת שביעית אין לי מקור, לא לזריעה ולא לנטייה. וזה מה שכתוב בפסוק, בחריש ובקציר תשבות, אז רק החרישה אסורה, שהמלאכות לא. ממילא גם אני לא צריך לסבור שחרישה אסורה מן התורה, כי התורה שהדין של תוספת שביעית איננו תלוי בדאורייתא או לא דאורייתא. יכול להיות שהתורה אסורה בתוספת שביעית? כן, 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 כן. זה מה שרבינו תם סובר. כן, כן, אנחנו נראה את זה שיש ראשונים שסוברים את זה מפורש. תמתינו מה.
אבל יש, אז אם כן, יש לנו קושי בהבנת הרש, בכלל של הרש. עוד פעם, הרש נתן לנו כלל. כל דבר שאסור בתוסף, כל דבר שאסור בדאורייתא בשביעית, אסור גם בתוספת שביעית דאורייתא. ולכן הוא רוצה להגיד שלתת אילן אסור מדאורייתא בתוספת שביעית. הבעיה שלנו שאב אחר אב הצורך לה, איפה כתוב שאסור לזרוע בתוספת שביעית? בכלל, אם אמר שאסור. אין לנו מקור לזה. יש קושי, והזמירה, כמו שאמרתי, יש פעולות שלכאורה זה זומר דאורייתא, הוא מותר בתוספת שביעית. אז אתה רואה שההגדרה של מלאכה שהיא מדאורייתא בשביעית, אסורה בתוספת שביעית, מדאורייתא אין לזה מקור. אבל יש בעיה יותר גדולה. וזה בעצם קושייה ששואל אותה תוספות בעבוד הזור בדף נון עמוד ב'. אבל הוא לא שואל את זה בצורה מפורשת, אבל ככה יוצא הקושייה שלו. שם כתוב שמשקים עד ראש השנה, עד נטיות. הגמר בעבוד הזור דף נון עמוד ב' אומרת שמשקים נטיות עד ראש השנה. שואל התוספות, בעצם שואל רש"י, איך מותר? הרי תוספת שביעית זה דאורייתא. אומר רש"י, תוספת שביעית זה דרבנן. שואל תוספות, איך אפשר להגיד שתוספת שביעית זה דרבנן? הרי יש לנו פסוקים, או הלכה למשה מסיני, איך אפשר להגיד דבר כזה? אז אומרים תוספות, נו, אז מה נעשה? אז איך אפשר להשקוט? אז תקשיבו טוב לתירוץ, שני תירוצים של התוספות. תירוץ אחד, התוספות אומר שזה עלי... לא ידענו שזה פורמוס. מה אני אעשה? זה... לקחת כוס תה על הזמן, מה אני אעשה? גם אני לא ידעתי, גם אני לא ידעתי, בסדר. לא ידע, גם אני לא ידעתי, לקחו אותי לפה. אני לקחו אותי. כל פני ב... תירוץ אחד הוא אומר שמדובר בשביעית בזמן הזה על איבד הרבי. והוא אומר ולרבה לא קשה, למה? כי לרבה רק ארבע מלאכות אסורות בשביעית מן התורה. ולכן מותר להשקות. תירוץ שני הוא אומר, אומרים התוספות, רק חרישה וזריעה אסורים בתוספת שביעית מהתורה. הוא לא אומר מה מהתורה, אבל זה הפשט. רק חרישה וזריעה אסורים בתוספת שביעית מן התורה. שאר מלאכות לא. מה? מלך וזריעה. נכון, מצוין, שאלה מצוינת. אני, יש לי תשובה על זה. לא חשבתי לדבר, אבל אם אתה שואל אותי, אתה מכריח אותי, אז אני אגיד את זה, כי זה בוא. לכאורה זה באמת שאלה מצוינת. אבל זה מה שהוא אומר. כלומר, אנחנו רואים שיש, אבל לענייננו, אנחנו רואים שיש מאן דאמר שכל המלאכות בשביעית דאורייתא. החלוקה של רבה שיש מלאכות דאורייתא, זה ארבע מלאכות ושאר מלאכות דרבנן, זה רק רבה. אז נכון, אנחנו פוסקים כך. אבל אביי לא סובר כך. אביי סובר, וכך רואים שהתוספות בעבוד הזור אומר מפורש, אביי סובר שכל המלאכות הם דאורייתא, אין דאורייתא דרבנן, הכל דאורייתא. והמקשן שמקשה במועד קוטן דף ג' עמוד א', איך אתה יכול להגיד שהמלאכות הם דרבנן? הרי כתוב לא ננקש ולא זה, מאיפה לומדים? לומדים את זה מפסוק. באלו למי שהיה ומי שזוכר, אז אנחנו דיברנו על זה, שזה אסמכתא גמרא, אומרת אסמכתא. ראינו את המלבים, למה קוראים לזה אסמכתא? אבל על כל פנים, המקשן הולך בשיטת אביי. והוא סובר שכל המלאכות אסורות מהתורה בשביעית. אז אם כל המלאכות אסורות בתורה מהתורה בשביעית, ואתה הרש אומר לי שכל מלאכה שאסורה בשביעית מן התורה, אסורה גם בתוספת שביעית. אז איך תפרנס אותה? אז איך יש לנו במשנה מלאכות שמותרות? הרי כתוב בפירוש, זה המשנה שלנו עכשיו. מלאכות שמותרות בתוספת שביעית. אבל לפי הבית כל המלאכות הוא דאורייתא.
ולכן הכלל של הרש, אף על פי שהוא רואה את זה לא כתירוץ על קושייה, אלא נוקט את זה להלכה, כפי שאמרתי, גם לגבי חרישה בשביעית, וגם לגבי זריעה ונטייה בתוספת שביעית. הוא מבין שזו הגדרה הלכתית, שמה שאסור בתוספת שביעית זה כל מה שאסור מן התורה בשביעית. אבל יש לנו קשיים עם זה. זו שיטת הרש"י על כל פנים. אז איך שלא תתרץ לפי אביי, אז זה תירוץ טוב גם לרבה, מה זה משנה? זו שיטה אחת, זו שיטת הרש"י. יש את שיטת הרמב״ם. הרמב״ם בפרק ג' מהלכות שמיטה ויובל, הלכה א', ויש לכם את זה כאן לפניכם, כותב שעבודת הארץ בשנה שישית, 30 יום סמוך לשביעית, אסורה הלכה למשה מסיני. הוא לא מפרט מה, הוא אומר עבודת הארץ, הוא לא אומר מה זה עבודת הארץ. עכשיו תשימו לב למילים. מפני שהוא מתקנה לשביעית. זה ההגדרה לפי הרמב״ם. מה עם העבודות האסורות שמתקנה לשביעית? שהוא מתקן את הקרקע לשביעית. חרישה אסורה בתוספת שביעית כי הוא מתקן את הקרקע לשביעית. שיטת הרמב״ם לחלק גדול מהפוסקים, שחרישה בשביעית היא יסוד רבונו ולא יסוד רייטה. כי לשון הרמב״ם בפרק א' הלכה ד', לא הבאתי את זה לפניכם, אבל בפרק א' הלכה ד', הרמב״ם אומר בפירוש, כיצד החופר, החורש, החופר את הקרקע לצורך הקרקע, וזה וזה וזה, מקים אותו מכות מרדות מדרבנן. למה הוא כותב מדרבנן? הרי כל מכות מרדות זה דרבנן. מכאן אחד המקורות לומר שהרמב״ם סובר שחרישה בשביעית היא רק איסור דרבנן ולא איסור דאורייתא. תשאל, אין בעיה. לא היה מספיק כמו היה כתב, מקים אותו מכת מרדות? בכל מקרה, מכת מרדות, זה סוג הרבנן. לא, אבל זה יכול להיות רק גם בגלל, אני אמרתי מקודם, שיש מי שאומר, אני מסביר ברש, שאיסור בגלל עשה. בעשה, אז מקים אותו מכות מרדות, אבל זה לא אומר שזה לא דורייתא. אבל כשהוא אומר מכות מרדות מדרבנן, הוא מדגיש פתאום כאן דרבנן, משהו שהחרישה היא דרבנן. וכאן אני מגיע לשאלה, בסוגריים כאן, אני מגיע לשאלה ששאלת מקודם, למה התוספות בעבודה זרה רצו להגיד שזריעה תהיה אסורה ושאר המלאכות לא? בתורה כתוב רק חרישה. אז מה פתאום שזריעה תהיה אסורה ושאר המלאכות לא? אתה שואל שאלה נכונה. מה שנראה לי לומר זה כך. יש רדב"ז. ומעריק קורקוס. רדב"ז בתשובה בלשונות הרמב״ם סימן אלף תוף קוף סמך, או שזה סימן קוף צדיק וו, וזה שם שני דרכים למספר שם את הסימנים. אז אותו סימן, אבל זה מספרים את זה בשתי צורות. ומעריק קורקוס בפרק א' משמיטה ויובל הלכה ד', באלול הבנת יצא שהם אומרים שיש שני סוגי חרישה. יש חרישה שהוא לא קשור בכלל לגידול, הוא לצורך הקרקע, הוא מעבר את הקרקע. ויש לזה אפילו שם היום למלאכות האלו של עיבור הקרקע על ידי חרישה. ועיקר מה שחורשים היום זה בשביל זה. זה לא בשביל הזריעה, אולי לפעמים בשביל זריעה, אבל לא בשביל הזריעה, לא בשביל חיפוי הזרעים, אלא בשביל עיבור הקרקע, שהקרקע יתעבר. אז יש איזה שם מיוחד, עכשיו אני לא זוכר אותו, אבל יש איזה שם מיוחד לעבודה הזאת. יש עוד סוג של חרישה, וזה כדי שהקרקע, כשיש גידולים,
שהגידולים יקבלו את הלחות של האדמה. כשיש לחות, איך זה נכנס? כשהוא חורש, הוא עושה מקום, ואז הלחות עוברת ממקום למקום באדמה, ואז הגידולים, האילנות או הצמחים, מקבלים את הלחות של האדמה. זה שתי מלאכות שונות. עכשיו, הרמב״ם כשהוא אומר על חרישה שידרבנן, הרמב״ם קורא לזה, אומר, ואמרי קורקוס מציין, חורש או חופר לצורך האדמה. אמרי קורקוס הבין שהמילה לצורך האדמה זה היה גם ביחס למילה חרישה. וזה מה שאנחנו אמרנו, הסוג הזה של לעברר. מעניין, הרב לא ראה כנראה את אמרי קורקוס, הוא לא מביא אותו, ולכן הוא מסביר את המילים של הרמב״ם בצורה אחרת. אבל באמרי קורקוס ככה זה כתוב. הסוג השני של חרישה, כדי שהלחות תעבור לגידולים, אומר אמרי קורקוס, זה תולדת זורע. זה לא חרישה, זה תולדת זורע. נמצא שברגע שכתוב שאסור לחרוש, ויש חרישה שהיא לצורך האדמה, ויש חרישה שהיא מעין זריעה, והתורה אומרת לא לחרוש, אז התוספות יכולים להגיד שכיוון שכתוב חרישה אסורה, משמע כל סוגי החרישה אסורים, בין אלו בין אלו, אנחנו נעמוד על זה בהמשך אם זה בדיוק נכון. אבל בסברה, לכן התוספות אומר, לא רק החרישה, גם הזריעה אסורה. כי אחרת, למה כל סוגי החרישה אסורים? הרי יש חרישה שזה תולדה של זורע. אז למה זה אסור? על כל שגם זריעה אסורה. כך לכאורה צריך להסביר את הפשט בתוספות. בזמנו הבאתי את אמרי קורקוס ורדבז, וציינתי שהחזון איש חולק על זה, אומר, אין דבר כזה. כל חרישה היא חרישה. אין חרישה שהיא זריעה. כל חרישה חייבת להיות חרישה. נגד אמר מקורקס, נגד הרדב"ז, זה דרכו של החזון איש, מה שנראה לו כסברה, הוא הולך עם זה עד הסוף, וגם אם זה נגד ראשונים, אז יש לו קושי, יש לו קושי בזה, אז זה הכל. אנחנו נראה בהמשך איך הוא עושה את זה גם ככם, לא מה שנספיק. על כל פנים, הבאתי לכם כאן את הרב בשבת הארץ, שהוא מסכם היטב את כאן בדף המצויר הזה עם הצבעים, אז הוא מביא את השיטות השונות, ומה שאומרת הנפקמינות ביניהם להלכה. בהתחלה הוא מביא את שיטת הרמב״ם, וממה שנאמר כאן בהלכה הזו שאסור כל 30 יום מפני שהוא מתקנה לשביעית, נראה שדווקא עבודות כאלו שמשום תיקון הארץ לשביעית אסורה, כגון חרישה, ששייך תיקון הארץ בשביעית, וכן זמירה בעבודת האילן גם כן שייך שלצורך שביעית, בגלל שהידי הזמירה הוא מתקן את האילן לצורך שביעית. אז גם כן יכול להיות צורך שביעית. אבל קצירה ובצירה שאינה משום תיקון עבודת הארץ לשביעית, אינה אסורה בתוספת של שביעית, אפילו בזמן שבית המקדש היה קיים. כלומר, זה לא אכפת לי אם זה דאורייתא או דרבנן. אכפת לי אם זה מתקן או לא מתקן. ומה שמתקן לצורך שביעית, התורה אסרה את החרישה. זהו. ואם תסתכלו עוד פעם בדף השני שנתתי לכם, בפני משה, רק שנייה, זה בעצם שיטת הפני משה. הפני משה לא מקבל את הכיוון של הרש, דרכו של הפני משה לרוב ללכת אחרי הרמב״ם. הוא הולך בשיטת הרמב״ם. ולכן הוא מסביר, יש מלאכות שנאסרו, הכל דרבנן, חוץ מחרישה שכתובה בתורה, חוץ מזה הכל דרבנן, ויש מלאכות שהותרו, יש מלאכות שלא הותרו, וצריך לראות כל אחד ואחד לעניינו, כפי שאנחנו נראה בהמשך. כן. זה נכון. זה דבר שמועיל, ולפי מה שאתה אומר, זה ההסבר של הגמרא גם.
יש מקום לדון בגלל ש... הכל פנים, הרש לא סובר ככה. הרש הולך בכיוון אחר, אבל זו שיטת הרמב״ם, וזה מסתדר יפה מגמה, כמו שאתה אומר. יש לי שאלה, תראו, שמנו לב. הרב מזכיר כאן חרישה, זמירה, קצירה ובצירה. מה הוא לא מזכיר? זריעה. ונטייה. כלומר, הרמב״ם אומר ככה, חרישה אסורה בתוספת שביעית, כי זה מתקן את הקרקע לשביעית. הזמירה יכול להיות שמתקן את האילן לשביעית, וזה אסור. קצירה ובצירה מותרים כי הם לא עושים שום דבר לצורך שביעית. נו, ומה עם זריעה ונטייה? הרב לא מזכיר את זה. שפתו את ההמשך. ויש אומרים, זה הרש, וזה גם היסוד של רבינו תם, שלא נעשו כי עם אותם העבודות האסורות מן התורה בשביעית, העבודות שבשביעית עצמה אינן אסורות כי עם דרבנן לא גוזו בעליהם בתוספת שביעית. כלומר, איך הרב מסביר את שיטת רבינו תם? הרב מסביר את שיטת רבינו תם, שרבינו תם סובר שנטייה אסורה רק מדרבנן בשביעית. ולכן אין מקום לאסור אותו בתוספת שביעית. והרש סובר שנטייה אסורה מן התורה בשביעית, אז הוא יגיד שהיא אסורה מן התורה גם בתוספת שביעית. יש כאלה שמסבירים את רבינו תם אחר. אני רוצה להגיד, באמת, שבת הארץ, הוא גם ביאור נפלא של איך הרב למד את הראשונים. ולצערי הרב מדלגים על זה. אבל באמת יש פרשנות גדולה. כלומר, הרב אומר בשיטת רבינו תם, הוא מביא את זה גם בשם רבינו תם, שהוא מסכים לרש בעיקרון שכל המלאכות שנעשו מן התורה בשביעית אסורות גם בתוספת שביעית, רק הם נחלקו עם נטייה אסורה מן התורה בשביעית או לא. כפי שאמרתי, התוספות לא למד ככה פשט ברבינו תם. התוספות אומר ברבינו תם שהפשט של רבינו תם הוא לא בגלל שעשו מדאורייתא. חרישה כתוב בתורה, שאר הדברים לא כתובים. ושיטת הרמב״ם שיכול להיות שחרישה בשביעית הרבונון. מה? התוספות בראש השנה, כן. מה שהרש כותב כאן זה התוספות בראש השנה. יש את זה בשני מקומות שם. ביוד א' עמוד ב' לגבי 30 ו-30 וביוד עמוד ב'. בשני מקומות זה מובא. שם מובא המשנה של הנוטע. הכל פנים, הוא לומד כאן את פשט שכל העבודות האסורות מן התורה בשביעית אסורות גם בתוספת שביעית. עבודות שבשביעית עצמן נעשו הנדור, אבל לא גזו בתוספת שביעית, שזה שיטת הרש. והרב מביא את זה גם בשם רבינו תם. ואלו אומרים סוברים שחרישה אסורה מן התורה בשביעית, שלא כשיטת הרמב״ם. וכן מצאנו שהיא אסורה גם כן בתוספת שביעית, בזמן שנוהג דין תוספת שביעית, שהוא בזמן בית המקדש. ויש אומרים שנטייה מותרת בתוספת שביעית, ואינה אסורה ב-30 יום משום דין תוספת, משום מרית עין. והיינו משם סוברים שאין נטייה אסורה בשביעית כמדרבנן. אל כן אינה אסורה בתוספת שביעית. אבל אם רבינו תם היה מסכים לרש שנטייה אסורה מן התורה, אז הוא היה מסכים שאסורה גם בתוספת שביעית. ויש מי שאומר, זה הרש, שנטייה אסורה מן התורה בשביעית מקל וחומר, דזמירה שאין תולדה שנטייה אסורה, קל וחומר נטייה עצמה שאסורה. ומתוך כך יש לעשות נטייה בתוספת שביעית, מצד דין של תוספת שביעית, כי כיוון שהנטייה אסורה מן התורה בשביעית, כל מה שאסור בשביעית אסור גם בתוספת שביעית. ונראה שלדעה זו, דהיינו הרש, כל העבודות אסורה מן התורה בשביעית, גם תוספת שביעית בזמן שהיא נוהגת, אין חילוק במדע שהיא תיקון קרקע לשביעית שאין בה תיקון קרקע לצורך שביעית. ולכן בעצם גם קצירה ובצירה יהיו אסורים, שזה דבר פלא. איך אפשר להגיד את זה? ותראו עכשיו את ההמשך. ומתוך דעה זו נראה שאסור גם נזרוע בתוספת שביעית. אבל קצירה ובצירה
אפילו זרעים שהם שייך בתיקון קרקע לעבודת האילן. כלומר, כיוון שהוא אומר שבזריעה לא שייך תיקון קרקע או עבודת האילן, זאת אומרת שהרב סובר שלפי הרמב״ם יהיה מותר לזרוע בתוספת שביעית, כי זה לא הכנה לשביעית. אלא מי שיצד עצמה עשויה זריעה בתוספת שביעית בזמן המקדש. מה? יש חוסר ודאות בכלל מה הדין של זריעה. אתה מדבר על תוספת שביעית. כן. אמרתי מקודם, זה מה שהבאתי מקודם. בכלל לא ברור שיש איסור זריעה בתוספת שביעית. אין לזה מקום מפורש. וכשהתוספות מביאים את דעת רבינו תם, גם הרש מביא את זה בעצם כך. אבל כשהתוספות מביא את דעת רבינו תם, שרבינו תם סובר שזה הכל תלוי, מה שכתוב בפסוק בחריש ובקציר תשבות, זאת אומרת שרבינו תם סובר ששאר המלאכות מותרות בתוספת שביעית. ככה התוספות למד, לא כמו שהרב מבין את רבינו תם. אלא התוספות הבינו, יש אפשרות ברבינו תם לפחות להגיד, הרב לא יחיד להגיד את זה ברבינו תם. יש עוד כאלה שאומרים את זה בדעת רבינו תם. גם החזון איש הולך בכיוון הזה. אבל גם החזון איש אומר שלכאורה מהתוספות משמע, שהוא סובר בדעת רבינו תם, שבתוספת שביעית רק חרישה אסורה, כי רק חרישה כתובה בתורה. בלי להיכנס כאן לכל הפרטים היוצאים מזה, אבל אם כן מצאנו שתי שיטות די עיקריות בנושא הזה, שיטת הרמב״ם מצד אחד והרש משנץ מצד שני. הרש משנץ אומר שתוספת שביעית אסורות כל המלאכות מהתורה, אסורות כל המלאכות שאסורות בשביעית מהתורה, והרמב״ם אומר שתוספת שביעית זה דין בפני עצמו, הוא לא קשור בכלל לשביעית. לכאורה המחלוקת ביניהם היא גם בהגדרה של תוספת שביעית. האם תוספת שביעית זה הקדמה של השביעית או שזה איסור נפרד? תראו, כשאנחנו אומרים שיש תוספת לשבת, אז אנחנו אומרים המלאכות שאסורות בשבת מן התורה אסורות גם בתוספת שבת. הרש אומר זה אותה הגדרה, המלאכות האסורות בשביעית מהתורה אסורות גם בתוספת שביעית מהתורה. למה? כי לא יש פסוק של תוספת שביעית. אז היינו אך יש טורי אבן בראש השונה, שכשהגמרה רוצה ללמוד דין תוספת שבת מתוספת שביעית, והגמרה שואלת לרבי שמואל שסובר שאין דין תוספת שביעית מן התורה, זה הלכה למשה מסיני. אז מאיפה הוא יודע שיש דין תוספת שבת? אז אומר טורי אבן שם בראש השנה מוכח שבעצם תוספת שביעית ותוספת שבת זה היינו אך. רגע, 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 שנייה, מצוין, רגע. שנייה אחת, אני פשוט לגמור, אתה צודק. יש לנו גם שאלה בסוגיה הראשונה בירושלמי על מסכת שביעית, שיש שם מי שרוצה להגיד שכמו שבשבת אין דין תוספת, גם בשביעית אין דין תוספת, וזה הכל דרבנן ואין דאורייתא. יש שם מחלוקת לכל נגד רבי עקיבא ורבי שמואל. אבל זה לכל שיטת רש"י גם בעבודה זרה, שכל הדין של תוספת הוא רק דרבנן ולא דאורייתא. על כל פנים, טורי אבן אומר, איך אפשר ללמוד אחד מהשני? שבת זה פשוט אתה מקדים את כניסת השבת. אבל תוספת שביעית זה דינים אחרים. זה אחד הפוך מהשני. מה שמותר בתוספת שביעית, זה אסור בשביעית, ומה שמותר אסור בשביעית, מותר בתוספת שביעית, זה דינים הפוכים זה מזה. הרש באמת לא סובר ככה.
והוא הולך כפשטות הגמרא בראש השנה שהוא רוצה להשוות בין תוספת שביעית לתוספת שבת. הרמב״ם מכריע לא ככה, כלומר יש כאן לא רק מחלוקת נקודתית לפי מה שאני מסביר עכשיו, לא רק מחלוקת נקודתית בין הרמב״ם לבין הרש, לגבי איך אני אסביר מה המלאכות האסורות ומותרות בתוספת שביעית. יש כאן מחלוקת עקרונית, מה זה המושג הזה של תוספת שביעית? ויש איזה משמעות לסוגיות של הגמרא, גם בבבלי. הקופנים, זוהי הקדמה שאנחנו היינו צריכים אותה כדי להיכנס עכשיו למספר המלאכות של תוספת שביעית. זהו, בזה סיימנו את הנקודה הזאת. ועכשיו אנחנו נתחיל את המשנה. הרב אמר שבתוספת שביעית רק מלאכות האסורות מדאורייתא בגמרא, אבל בשביעית אסורות. זה הרש. כן, כלומר, מלאכות שעשויות דרבנן בשביעית לא עשויות בכלל בספר שביעית. זה הרש. כן, אבל בתוספת שבת, אבל בתוספת שבת גם מלאכות דרבנן עשויות. זה לא קשה לי אם דרבנן החמירו יותר או לא. זה לא קשה לי, כי זה כמה דקות, זה כמה שעות, זה כמה דקות, זה יכול להיות אפילו דקה. זה לא מפריע לי, זה לא משנה לי. הדין של תוספת שביעית הוא הרבה יותר משמעותי, זה עם מה עושים בשדה, אם השדה עומד, לא עומד, מה קורה איתו, זה הרבה יותר משמעותי. אבל זה לא קשה לי, לא שואלים מדרבנן על דרבנן, מה שפה עשו מדרבנן ופעם, לא שואלים על דרבנן על דרבנן, זה הכלל שיש לנו. מספיק קשה לנו ככה בחיים. למה כאן חכמים תקנו, כאן חכמים לא תקנו, זה נקודה בפני עצמה. יכול להיות גם להכניס כאן, אבל שוב אני אומר את זה רק חומר למחשבה, ואני לא מנסה לעשות, שיכול להיות שבאמת יש תוספות כזה במועד קוטן, שיש דין תוספת שבת, זה לא זמן, זה דקה אפילו. גם תוספת שביעית תהיה דקה. אבל אין זה, זה לא משמעותי. איפה הוא אומר את זה? הרש"ס? הוא מביא את זה? איפה, בסוגיה הראשונה או לא? טוב. הרב אמר שגם בשבת הארץ וגם בחזוניש הבינו בדעת הלאות גם בשונה מהתוספות. הם ראו כאילו את חזון דם אחר? לא, לא, לא. כי יש ויכוח גדול איך להבין. כלומר, גם בתוספות, אם אתה רואה הבדלים, איך הם מביאים את רבנו אותם. הם לא חולקים על, זה לא פשט שהם חולקים על תוספות, הם מנסים למעט במחלוקת בין הרש לרבנו אותם. אבל תוספות לא הסביר כמוהם. בתוספות לא מפורש. רק החזוניש אומר שכיוון שהתוספות אומרים שלומדים מחריש משמע רק מה שכתוב בפסוק, אז הוא מבין את רבנו אותם אחרת, סימן שהם הבינו רבנו אותם אחרת. זאת אומרת שכל המלאכות האחרות אינן אסורות. אז זו שאלה איך להסביר. יש עוד צפות, גם בחזוניש עצמו יש כמה הסברים. החזוניש רוצה להגיד שכל מה שיש שם מחלוקת זה לגבי נטייה, אבל לגבי זריעה רבנו אותם מסכים לרש. בעצם אין איזה מקור בכלל שזריעה אסורה. הדברים הם לא מבוארים בגלל שהם לא בדוקים באף מקום, אין מקורות מפורשים לשום דבר. אז זה לא ברור שזה הכוונה של התוספות. זה מה שאני אומר. יש עוד שאלה שהרש מקשה על רבנו תם, הוא אומר, רגע, זה טוב מי שלומד מהפסוק בחריש ובקציר תשבות, אבל מי שלומד את זה המלאכה למשה מסיני, מה תגיד? אז לא כתוב בחריש. אז לכן רוצים ליישב שרבנו תם מסכים. אז עכשיו השאלה, מה הוא מסכים? הוא מסכים שנטייה אסורה מדאורייתא בשביעית, רק הוא חושב שבתוספת שביעית היא מותרת? או הוא חושב שנטייה מותרת בשביעית מדאורייתא, ולכן, אבל זריעה למשל, יכול להיות שתהיה אסורה בתוספת שביעית. ועכשיו השאלה, איך ניגשים לרבנו אותם בזה? אז באמת יש גישות שונות. אין לזה אחד משמעי. הרב נוקט כאן את הכיוון הזה. אנחנו רואים ברב שנוקט בזה שהוא מביא את רבנו אותם ביחד עם הרש באחד המחתה, אתה רואה שכך הוא נקט בדבריהם. הירושלמי, אני רוצה להתחיל את לפחות את הדין של זיבול, נראה. בהלכה ב' וג' בירושלמי,
דנים במלאכות אסורות בתוספת שביעית, ובעצם גם במלאכות אסורות בשביעית לפחות מדרבנן. יש שם 17 מלאכות, זה לא אני ספרתי, זה הספירה של החזון איש. יש 17 מלאכות שאסורות, הוא מביא בעוד כמה גמרות במועד קוטן ובעבוד אזור, עוד כמה מלאכות שלא מוזכרות כאן במשנה, הוא מגיע בסך הכל ל-22 או 23 מלאכות שאסורות בשביעית מדרבנן. יש הערה יפה מאוד של החזון איש, שאני חושב שהיא חשובה לפני שנתחיל את המשנה. אומר חזון איש, למה לא כתוב במשנה שכל המלאכות מותרות? וגמרנו. כתוב שחרישה אסורה, חוש מחרישה, הכל יהיה מותר. מה הבעיה בזה? תגיד שכל המלאכות דרבנן מותרות. למה אתה צריך לפרט אותן? זה פירוט גדול וארוך, ואנחנו לא מבינים את חלק גדול מהפירוט. אתם תראו כמה שיטות שונות יש בהסבר של כל דבר. אומר חזון איש, מכאן אנחנו חייבים להסיק שגם מלאכות דרבנן חלקית אסורות בתוספת שביעית. זה לא כזה פשוט שהכל מותר. אבל מה כן, מה לא, זה נצטרך לראות. הדין הראשון, המקרה הראשון, כתוב מזבלים ומאדרים במקשאות ומודלאות עד ראש השנה, וכן בבית השלחין עד ראש השנה, נכון? אחר כך המשנה מתחיל מייבלים, אבל בעצם יש גרסה אחרת, מזבלים. כלומר, עוד פעם כתוב זיבול, אז אנחנו נגיע לזה. אבל אני רוצה להתעסק איתכם בזיבול הראשון. זיבול ראשון וזיבול הבטריתא כידוע, אנחנו נתחיל בינתיים בזיבול הראשון ברוך השם. אז הזיבול הראשון כתוב כאן, מזבלים ומאדרים במקשות ומדלות. איך קוראים את המשנה? מזבלים, פסיק, או נקודה פסיק, ומאדרים במקשאות ומדלאות ובכן בבית השלחין, או שקוראים את זה מזבלים ומאדרים במקשאות ומדלאות, אבל לזבל את השדה אסור. שאלה, האם המילים מקשאות ומדלאות מתייחסות גם לזיבול או לא? דווקא מן התשומה להלכה, מותר לזבל או לא. תסתכלו בירושלמי, נתתי לכם את הירושלמי, נכון? נתתי לכם דף עם הירושלמי, תסתכלו בבקשה בירושלמי. והירושלמי אומר שם כך, מזבלים ומאדרים במקשות, מהו לחרוש להם? אתם איתי? אתם איתי, חבר'ה? איתי? כן? לא בצבעוני, גמרנו מצבעוני, זהו, גמרנו. עכשיו זה רק שחור, שחור לבן. יש לך דף עם הירושלמי ועם הרעש, שזה מופיע בירושלמי. זה ממש תחילת הסוגיה בירושלמי. אולי זה דף אחר יש לו? מצאת? כן. מזבלים ומאדרים במקשות, מהו לחרוש להם? במדלות ומקשות, אומר ירושלמי, קטני, כל זמן שאת מותר לחרוש, את מותר לזבל ולהדר, ואם את מותר לחרוש, אין את מותר לא לזבל ולא להדר. מפורש? מה אפשר להגיד? הבריתא מכניס את ההידור ואת הזיבול ביחד. יפה מאוד. וכן אומר החזון איש. כך כותב החזון איש, הנה, בעיה מפורשת. רק יש בעיה. מה הבעיה? הרמב״ם. מה לשונו של הרמב״ם? הרמב״ם כותב בפרק ג' מלכות שמיטה הלכה ת' אף בזמן המקדש מותר לסכל, לזבל השדות ולהדר המקשות והמדלאות. זאת אומרת שהרמב״ם למד את הירושלמי שהוא לאו דווקא, אלא כיוון שאתה אמרת זיבול והידור ביחד, אז לכן כתבנו כל זמן שמותר, ובעצם השאלה על הידור, לא על הזיבול. בעצם מה הקשר בכלל בין חרישה לבין זיבול? שכל זמן שמותר לחרוש, מותר לזבל, מותר לזבל, מותר לחרוש. מה הקשר בכלל בין השניים? הידור וחרישה, אני מבין את הקשר, כי חרישה זה סוג מסוים של
עידור. עידור זה גם סוג מסוים של חרישה. זה בידי אדם וזה בידי בהמה. אבל מה הקשר בין זיבול לבין עידור, לבין חרישה? נו, אז מה? זה צורך הקרקע. אבל אז, רגע, שנייה, יש עוד פעולות לצורך הקרקע, סיכול, זה צורך הקרקע ומותר. רגע, חכה. אתה אומר דבר נכון, תמתין. אז בעצם אני יכול להגיד שהיושלמי הוא לא, לאו דווקא. מה שהיושלמי אומר לזבל בגלל שזה הלשון של התנא. אז הירושלמי פשוט, הברייתא לקח את הלשון של התנא, לזבל ולהדר ביחד, וכתב אותם ביחד, זה הכל. אבל בעצם העידור זה אחרת והזיבול אחרת. אבל החזון איש לא למד ככה. אז מה אומר החזון איש? הוא אומר, צריך לשנות את הגרסה ברמב"ם. כך הוא אומר. על כן כתב החזון איש שצריך לגרוס. אף בזמן המקדש מותר לסכל השדות, ולזבל ולעדור במקשות ובמדלאות. מה שמאוד מעניין וכאן תיזהרו, פתחתי את הרמב״ם של הוצאת שבתאי פרנקל, והוא מביא את הגרסה של החזון איש. הרי הגרסה שאני קראתי מקודם, שהחזון איש אומר שזה קשה, זה הגרסה המקובלת ברמב״ם. ככה היה בכל הדפוסים. הסתכלתי גם בדפוס רומי. גם בדפוס רומי זה הגרסה. והחזון איש אומר שיש לו קושייה, אז הוא משנה את הגרסה ברמב״ם. והם בשבתאי פרנקל לא לוקחים את הגרסה המקובלת. הם אומרים, יש גרסה כזאת, והחזון איש מוכיח שהיא נכונה, ואחרים כותבו לא ככה, מה אני אעשה? בצד הם מעירים את זה בהערה. אז לכן צריך להיזהר. כי כנגד החזון איש, א', הרב גורס כמו הגרסה שלנו, לא כמו החזון איש. אבל חוץ מזה, יש תוספות יום טוב. והתוספות יום טוב אומר מפורש שהרמב"ם מדבר סודות, והוא מביא פירוש המשניות. לשון הרמב"ם בפירוש המשניות, הרמב"ם כותב מזבלים, הדומן בגנות, בגינות, כדי ללכלך הארץ. אז הרמב"ם בפירוש המשניות אומר שהזיבול הוא בגינות, לא במקשות ומדלאות. אלא הרמב"ם אומר בפירוש בפירוש המשניות. אז למה לחשוב שהרמב"ם בהלכה ישנה מפירוש המשניות? זה יכול לקרות. אבל אם הרמב"ם כך הבין בפירוש המשניות, שמזבלים זה לא קשור למקשאות למדלאות, אז מי אמר לך להגיד אחרת? אבל ככה החזון איש אומר, והחזון איש יש לו ראיה. תקשיבו לראיה של החזון איש. חוץ מהירושלמי, כי זה אמרנו שזה לא לגמרי ראיה, אפשר להתפקח על זה. הכותב החזון איש, אם כן, אם אתה אומר שזיבול מותר בכל המלאכות, וכאן, אגב, החזון איש כותב, הנה, כמו שאמרתי לכם מקודם, החזון איש כותב את היסוד שלו, מכיוון שהם לא כתבו, התנא לא כתב שכל המלאכות אסורות בתוספת שביעית, זאת אומרת שיש מלאכות שאסורות. הנה, זיבול זה אחד מהם. כותב, אם כן, למה התנא לא מערב את הזיבול עם מייבלים מפרקים? התנא היה צריך להגיד, מזבלים, מפרקים, מקרסמים, כי זה לא קשור למקשות למדלאות. אז למה התנא לא ירבב אותם יחד? אומר התוספות יום טוב ומקשה אותה קושייה. אומר התוספות יום טוב, זה לא קשה. דזיבול בשדה על פני הארץ. מה שאין כן הני דסייפה, הם באילן, בעלים. ולכן הוא לא כתב אותם יחד. אז אם כן, הנה, לגבי הזיבול, כבר אנחנו רואים במה אנחנו נתקע כאן במלאכות, בעבודות. ראינו גם כאן ויכוח מאוד עקרוני לגבי איך אני קורא את פשט המשנה מזבלו ומאדרין. ראינו שתי אפשרויות. ואגב, אורך ראינו שבתפוסות
דפוס של רב שבתאי פרנקל, לפחות בזה, הוא לוקח, הוא הולך אחרי החזון איש, אף על פי שתוסות יום טוב, הוא גבר קבעתי, לא סבר ככה, וכל הדפוסים הם לא כאלו. אז יש כנראה איזה מקום שכן זה כתב יד, אבל החזון איש לא מביא כתבי יד בכלל. כלומר, הוא עושה את החילוק לא בגלל שהוא מצא כתב יד שכתוב כך. החזון איש לא החזיק מכתבי יד. זה ידוע, הוא לא קיבל, מה שכתוב כתפי יד לא מעניין אותי. אבל כשלדעתו זה טעות, אז הוא משנה את הגרסה וגמרנו. לא צריך כתפי יד, הוא יודע את זה מעצמו וזה הכל. זה דרכו של החזון איש. תשימו לב, ברמב"ם שבתאי פרנקל, שהוא באמת, הוא מדייק וכו' וכו'. איך הוא... זה לא הפעם הראשונה והאחרונה שאנחנו נראה את הדוגמאות האלו. על כל פנים יש לנו שאלה אם מותר לזבל את כל השדה או מותר לזבל רק מקשות מדלעות. זה יהיה תלוי גם איך אנחנו נלמד את המשך המשנה. אם ירצה שם בשעה טובה, הצחלנו, בשבוע הבא אנחנו נדבר על נושא של ידוע.